הנטל זה מושג הנדסי שנקרא מאמץ, שזה בעצם התוצאה של חלוקת כוח על שטח או עומס על מספר אנשים. אם רוצים להקטין את העומס, או שמגדילים את השטח, מגדילים את מספר האנשים, או מקטינים את הכוח כשלעצמו. ואז אם מקטינים את הכוח, אם מקטינים את העומס, אם מקטינים את הנטל הכללי, אז בעצם הנטל והמעמסה על כל מרכיב בבסיס, האנשים שמקבלים ונושאים בנטל הזה, הוא קטן. לכן אני חושב שהמשימה העיקרית היא לא צריכה להיות לחפש איך להרחיב ואיך להכניס עוד מעגלים למיליטריזציה של החברה בישראל, אלא בעצם לחפש איזושהי דרך שבה מקטינים את הצורך בשירות צבאי בכלל. אומנם כאן מדובר בחוק הזה על גיוס של בחורים, של תלמידי ישיבות, אבל אנחנו יודעים שהוויכוח הזה יגיע בסופו של דבר ומגיע בהזדמנויות שונות לאוכלוסייה הערבית, ועל הצורך שכך גם האוכלוסייה הערבית צריכה לתרום, להתגייס או לעשות שירות זה או אחר. ואנחנו כמובן מצפים או חושבים שהצעד הבא יהיה גם בכיוון הזה, ושיובאו גם חוקים אולי בהקשר הזה. ולכן חשוב לנו לבטא את העמדה שלנו שמתנגדת בכל פנים ובכל צורה לאפשרות של לכפות גיוס או שירות כלשהו על הציבור הערבי. לא יכול להיות, אנחנו כופרים בזכות המוסרית של המדינה שמפלה נגד האוכלוסייה הערבית, לכפות על אותה אוכלוסייה לעשות שירות לאומי או להתגייס. רוצים מדינה יהודית ורוצים שהערבים יהגנו על המדינה היהודית. איזה פרדוקס, אני לא יכול להבין איך זה יכול לעלות על הדעת בצורה כלשהי. אני חושב שהפתרון בישראל, לדעתי, בכלל כל העניין של שירות בצבא פעם היה מוצג כפריבילגיה, כמעשה פטריוטי. פתאום זה כבר לא פטריוטי, לא פריבילגיה לשרת את הדגל. זה כבר מעמסה, זה כבר נטל, צריך לאסוף אנשים מפה ושם. מה קרה בעולם? אני חושב שבמסגרת הרפורמה שמדברים עליה בצבא, צריך לחתור לכך שיהיה צבא, אנשים יתגייסו, יקבלו שכר תמורת העבודה ותמורת השירות שהם עושים, כי בלאו הכי בסופו של דבר, בואו תחשבו על זה בצורה כלכלית. הרי כל ההטבות שמקבלים יוצאי צבא הם הרבה כסף. באמת אפשר מההטבות שמקבלים כל החיים, בחינוך ובדיור ובאיזה תחום לא, ובתעסוקה, ואנחנו גם מדברים על אותם חוקים חדשים שבקנה שמביאים לכאן, שנותנים להעדפה בעבודה ונותנים העדפה לתורמים למדינה בקבלת קרקעות. תחברו את כל ההטבות האלו, תשלמו שכר לאנשים שמשרתים. מה יש? מה קרה? הם יקבלו הרבה כסף. בנוסף לכך, אני מכיר הרבה אנשים, גם חלק מהם כאן בכנסת, שעשו הרבה כסף מההייטק כתוצאה מכך ששירתו ביחידות מסוימות בצבא. הם צברו כל כך הרבה ידע ויצאו לשוק כל כך מוכנים, והם עשו מיליונים על גבי מיליונים. אז יוצא שבסופו של דבר שכתוצאה מהשירות הזה עושים הרבה כסף, עושים חיים, מקבלים הרבה הטבות. אז מה זה בעצם כל הדיבור הזה לאנשים שלא משרתים בצבא? לכן אני חושב שכל השיח הזה של שירות בצבא, ומי שלא משרת הוא בעצם זו סיבה להפלות נגדו, אם מדובר בחרדים ואם מדובר בערבים, זו מדיניות שלא תצלח. היא לא יכולה להתקבל בשום פנים ואופן. אני רוצה כאן להזכיר שמי שחושב ששירות בצבא הוא כרטיס כניסה לשוויון במדינת ישראל, הוא טועה לחלוטין. אני תמיד אומר, טוב שיש דרוזים בישראל. קודם כל הם עדה נחמדה ואותנטית ושומרת על התרבות הערבית האותנטית והמקורית,
אבל בנוסף לכך שהם עדה אותנטית, הם גם משרתים בצבא באחוזים מאוד גבוהים. תסתכלו על המצב של האוכלוסייה הדרוזית. אם אפשר לדבר על נתח באוכלוסייה שהוא מפגר מבחינת תעסוקה ומבחינת חינוך ומבחינת תשתיות ומבחינת הפקעת קרקעות, כמובן הם היישובים שהכי זכו בהחלטות של הפקעות קרקעות. אז הנה, אם מדברים על שירות ככניסה או ככרטיס כניסה למועדון הישראלי השוויוני, מתברר שזה בכלל לא נכון. לכן אני חושב שהשיח סביב העניין הזה צריך להיפסק כפי שהוא נעשה עד היום. מי שרוצה לשרת בצבא, שילך לשרת בצבא, שהמדינה תשלם לו. אני חושב שאם המדינה תשלם לאנשים שישרתו בצבא, היא תחסוך הרבה כסף. תודה רבה. תודה רבה על הדיוק. חבר הכנסת דב חנין.